שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני עומד לאכול בצל. בצל שלם. כמו שאוכלים תפוח עץ, אני פשוט אביא לו ביס. בחיים לא עשיתי את זה. ומעניין אותי מה יקרה אם אני אעשה את זה. ואני כמובן מצלם את זה, לתעד עבורכם, צופים יקרים, אז בואו נעשה את זה. אני מתרגש ומפחד. אני הולך להביא ביס לבצל חי, שעכשיו קילפתי. קילפתי אותו, היה לו קליפה. וקילפתי אותו. יש לו שכבות. לבצל יש שכבות. טוב, יאללה. יור, אני מה זה מתרגש? אני מפחד שיקרה לי משהו. יאללה, בוא נעשה את זה. יור, אימאלה. אני הולך להביא ביס לבצל חי. אימאלה. דווקא לא רע. חריף. זה בטח זה בטח בטח זה בריא לאכול בצל. וואי, חריף לי, חריף לי בנשמה. וואי. וואי, וואי, וואי. טוב, מספיק להיום. תראו כמה אכלתי בצל. בצל חי, אכלתי. וואי, אחרי כזה דבר שאכלתי, אתם חייבים להביא לייק וסאב ושיתוף, חייבים. תשתפו לכולם, תגידו להם, אבא קריר אכל בצל חי. כאילו זה... הוא הביא לזה ביסים, כאילו זה תפוח עץ. תגידו להם ותשימו את הקישור, וואי וואי. איזה חריף זה, וואי.